אי שם בבטן האדמה, כ-56 קילומטרים מתחת למה שפעם היה פתח תקווה, התקבצו המוחות המבריקים ביותר, האנשים היקרים והיפים ביותר שידעה ותדע האנושות, וטקסו עצה בפתרון המשבר הגדול ביותר שידעה האנושות מאז הפעם הקודמת שזה קרה. מטרת התכנסותם במקלט האפל היא להחליט החלטה גורלית, אחת שתשנה את הכל, אחת שתגשים את הנבואה. אפשר לסכם מתוך כל הדברים כל אבוד. איפה הנבואה שלך עכשיו? היא בת 25 היום. אמרתי וידאו. ואני כזה... אז אפשר לסכם מכל הדברים שיש תקווה. מכובדיי, העת הגיעה. משק יום הדין מוכן. הדבר הזה באמת קיים? ילדה, כדי שלא שמעת את סיפור הנבואה, תני לי לספר לך. עוד בימי אחשוורוש סופר על נביאה שסיפרה על נבואה, שסיפרה על ילדה שתיוולד למטרה אחת ולמטרה אחת בלבד, להציל את האנושות מהזוועות והאימה שיביא איתו יום הדין. הכל היה טוב במשך אלפי שנים, אך לפני 25 שנה זה קרה. נולדה תינוקת בעלת סימן מוזר, שהופיע גם בשמי הלילה באותו לילה אפלולי. כן, באותו לילה אפלולי בדיוק נולדה חן. הכוכבים הסתדרו בשלשות למראה חיוכה של יחידת הסגולה, יפהפייה, הנבואה בהתגשמותה. את הכשרתה המתקדמת החלה בגיל צעיר, התמקצעה בתחומים רבים, ביניהם חיבור והתכנסות בשיטת זן, מנוחת הלוחם, לוחמה ימית, מתקפת קומנדו בכלי שייט חמקניים, התנסות מעשית כפיראטית, רכיבה מתקדמת ב' ואומנויות הפיתוי והריגול. היי חן, מזל טוב, יש לכם הולדת, איזה כיף לך. מקווה שאת נהנית לך שם במכמורת, ואני מקווה שאני סוף סוף אקפוץ לבית שלך ויראה אותו. ושיהיה לך שנה ממש פוריה ומוצלחת. תהני, בכל מה שתעשי. חנצ'ה, כפרה עלייך, מזל טוב עד 120. את יודעת, עכשיו את בחצי יובל, כבר מתחילים להרגיש את הקמטים, תהני שם בכפר סטודנטים שלך, שיהיה לך רק פרנסה טובה, זיווג, זוגיות, הרבה אהבה, תהני שם עם כל הסטודנטים שלך עם האף למעלה. מול הים, עם האף למעלה, אבל מול הים. האף למעלה מול הים נכנס המלח. אוהבים אותך מאוד. ושיהיה המון מזל טוב. מה זה אוהבים אותה? האחות שלנו. האחות שלנו בגדול, האחות שלנו בגדול. האחות שלנו בסגור. מזל טוב כפרה בקיצר. מזל טוב, מזל טוב אחי לכן, מזל טוב, מזל טוב, חברים, הידידות, לכולם. חן, אהובתי הנצחית, המון מזל טוב, למולדת 25, שכל מי שעותייך יתגשמו, יא קסם, יא צ'ארמרית אחת, את מדהימה ואני אוהבת אותך, והמון בריאות ואושר, ושתפגשי את אהבת חייך ותהיי מאושרת, הצלחה בלימודים ובכל מה שתעשי, ואת מדהימה ואני אוהבת אותך המון המון המון, ואת בן אדם חייכן ואוהב, ואין עליכם, שתדעו לכם שאין עליכם, היא אוהבת כל כך, היא כאילו, היא אוהבת כל כך הרבה דברים, היא אוהבת ים דברים היא אוהבת, היא אוהבת טבע וים
והיא אוהבת טבע, והיא אוהבת חיות, היא אוהבת מלא דברים, היא פשוט בן אדם פשוט אוהבת. היא אוהבת טבע, היא אוהבת ים, היא אוהבת גולשים, וטבע, היא אדירה, וחיות, וים, לכן אוהבת מלא דברים. היא אוהבת מאוד הים. ערב. אכן מראות קשים. נראה כי הווירוס התפשט בכל רחבי העולם. ברשתות זרות מדווח על שיעורי תמותה קטסטרופליים. החיים בתמותה מדובר. ובכן, זה עלול להישמע לכם כמו תסריט של סרט אימה זול, דל תקציב ודל השראה. אך זו המציאות. אין ספור עדי ראייה מדווחים ממקומות שונים בעולם על מקרי רצח ברוטליים. מקרי הרצח מסתמנים כמו מה שמוכר לרבים כמתקפה אלימה ואגרסיבית של זומבים. אכן כך זה נראה, ובאסכולות רבות מדברים על כך שיום הדין מתקרב. מבחיל. בואו נראה מה המצב ברחובות. כתבנו יוסי ינקלוביץ' נמצא שם. יוסי, ערב טוב. כן, ערב טוב. ממש ערב מקסים. נפלא ההומור שלך. אני נמצא פה פאר היצירה האנושית. אני מסתכל על היופי הזה, הלב שלי בוכה ומדמם. אני מתקשה להאמין שעוד כמה רגעים כל זה לא יהיה שלנו לפחות. היצירה המופלאה הזאת שנקראת האנושות וכל הדברים הטובים שהיא הביאה איתה יחרבו עוד שניות מספר. לא חבל? 431 כביש חדש, 20 דקות אתה בתל אביב, תחנת רכבת מערב ראשון לציון, הרגע שמו פה. מה יהיה? מה? חזרה אליך. נגיד את זה לשטייניץ. העניינים נראים לא טוב. פאניקה שוררת ברחובות. יצאנו לבדוק מה לעם יש להגיד. אתה לא מבין? אז הוא בא אליי, הזומבי, וכיסחתי לו מכות אחי, נתתי לו מכות רצח, אתה לא מבין? פיצצתי לו את האמא, החזרתי אותו לכוש שלי זומבית שלו, בסדר? אבל מה? נשך אותי. כל הטיילת באילת מלאה זומבים. אי אפשר לצאת מהמלו. אפילו לא כדי לשתות. אמרו לי בחדשות, אחרי זה היה מהדורה, אמרו יש זומבים בעיר. אני אחרי זה יוצא מהמטבח, מהחלון, מוצא את עצמי רץ בשדות, וכל האנשים רצים איתי, ואנשים רודפים אחרי אנשים, ואוכלים אנשים, ודם ברחובות. הרסו לי את כל הבית, אכלו כל הפורמש, שברו כל הוויטראז', עשו כזה בלגנש. זה פשוט אסון ונורש. תקשיב, הזומבים הם גם בני אדם. כל השיפוט הזה כלפי הזומבים ואיך שהם מתנהגים, זה לא מתאים לפי דעתי. אני רוצה שאתה תיכנס עמוק לתוך נבחי נשמתך ותביט בזומבי שבך ותגיד, האם מגיע לי ההתייחסות הזאת? התייחסות כזאת, הרוח הגדולה סוחבת אותנו, מנשבת אותנו לאן שרק נצטרך ללכת. וצריך להיות באמון מוחלט, שאין צורך לדאוג, אין צורך לחשוש. הרי מה שצריך לקרות יקרה, לא משנה אם אנחנו נתכוון לזה, פשוט להקשיב לרוח הגדולה שתסחוף אותנו, ונעבור לעוד שפע ואיחולים.